ביום שישי, 6 ביוני, יקיים הארגון שוברים שתיקה, אירוע לציון 47 שנים לכיבוש של 67 ועשור לקיום הארגון. בעשור האחרון, קרוב ל-1,000 חיילות וחיילים הציגו את עדותם האישית מתקופת שירותם הצבאי במסגרת של כיבוש ודיכוי. שגרה של אלימות, התאמרות, פגיעה ברכוש ובנפש, תחושת סכנה ומתח מתמיד. באירוע יוקראו עדויות חיילים במשך 10 שעות מעל במה בכיכר הבימה בתל אביב, במטרה להוציא את העדויות מהחוברות המודפסות ועמודי האינטרנט אל המרחב הציבורי.